אוקיי, התחלנו. אוקיי, אז בואו נתחיל. מה שעשינו בשיעור שעבר היה להסתכל על התקופה הזו, ממש 45 עד שנת 70, בגרמניה ובשוויץ. ראינו עיצוב שוויצרי בשני טורים, די הרבה טקסט, כבר הרבה זמן לא ראינו את זה, פתאום כתוב מלא על הרכב. זה ממורכז, מיושר לשני הצדדים, ובטח שלא יהיה פונט סאנס סריפי, אלא משהו כזה מאוד כאילו כתב יד כזה, באיטליקס עוד, כאילו, רחמנא ליצלן. אוקיי, אני ממשיכה הלאה. אלא אם כן יש לכם שאלות. תמיד אתם יכולים... ראינו את... לפני שני שיעורים ראינו את אלן דריידן, אם אתם זוכרים. זאת הייתה המעצבת הזו שעיצבה את הסטודיבייקר. אבל בשנות ה... בוא נאמר שהיא הייתה די יחידנית. רוב העיצוב של הרכבים היה על ידי גברים.